החינוך מתחיל ממך, אח שלי. שאתה תתנהג יפה, הבן שלך יתנהג יפה. שאתה תתנהג כמו חיה, הבן שלך יהיה כמו חיה. שאתה תדע לתת כבוד לכל אדם, הבן שלך ייתן כבוד לכל אדם. שאתה תדע ללכת בדרכי התורה והמצוות, הבן שלך ילך אחריך בדרכי התורה והמצוות. כן. אני כבר לא מדבר על מקרים קיצוניים, כן. אתה יכול ללכת בדרכי התורה והמצוות, זה נכון. יש גם ילדים שמסכנים לשאבו למקומות אחרים כתוצאה מחברה רעה. נכון. אדם יכול לעשות את הכל כמו חזקיה המלך, והילדים שלו ילכו גם בדרך שהשם יצילנו. ודאי, צריך לזה הרבה תפילה. בעד יקב שדר רחמנא למלך, אבל את שלך תעשה. את שלך תעשה. אתה את שלך תעשה, בן אדם. ברגע שעשית את שלך, אין לך שום תרוני מהשמיים. אבל צריכים לדעת, רבותיי, אי אפשר לבוא ולבכות על טעויות שאנחנו עושים ולהגיד אחר כך למה. אתה עשית את הטעות, אל תתלונן על אף אחד. אל תבוא בתלונות. אם אתה עושה דברים שלא צריך לעשות, אחר כך למה אתה מתלונן? בור קרא ויחפרהו, ויפול בשחת יפעל. ישוב עמלו בראשו, ועל קודקודו חמסו ירד. מה שעשית זה מה אתה תאכל. אותו די זה שבישלת, בן אדם. זה מה שאתה תאכל. גידלת קוצים בבית? גידלו לך קוצים. גידלת ענבים? גידלו לך ענבים. מה שאתה תזרע, זה מה שיגדל. איך תטפח את זה? איך תעדור? איך תזפל, איך תשקה, כמה שתשקיע, התוצאות לא תאחרנה להגיע. בין לטוב ובין למוטב. וזה רבותיי, תדעו לכם, זו העבודה של האדם בעולם הזה, לדעת לקרוא את הכתובת על הקיר. לדעת לקרוא את הכתובת על הקיר. רבותיי, תדעו לכם, הכתובת על הקיר. בן אדם חושב, אני צעיר היום, אח שלי, הצעיר הזה הולך לעובר מהר מאוד. כשמתבגרים, משלמים על הטעויות שהיינו צעירים. וזה גם בבריאות וגם בהכל. יש כאלה צעירים, אומרים, עזב אותך, נו, מה, תאכל, תשתה, תעשה. כשאתה מתבגר, אתה אומר, כאיזה טיפה שהייתי. בשביל מה עשיתי את זה, היום אני סובל מזה. אבל אז מה לך שכל? שיש כאלה צעירים, יש להם כסף. עזבנו אתם, חיים פעם אחת, תן ליהנות. הוא מזלזל בכסף. הוא מתחתן, פתאום הוא מחפש כל אגורה, איזה מטומטם אני, תאמין לי אם הייתי שם בזמנו, כשהייתי צעיר, כל חודש 500 שקל בצד, וואלה היום הייתי, היה לי אוויר, אבל כשהוא היה צעיר הוא עבד והרוויח 5 ו-6 ו-7 ושקל גם 8 ו-10, וכמה יש לך בצד? מינוס 15, זה מה שיש לו בצד, מינוס 15, אז בשביל מה אתה עובד?